גם אתה יודע מפונשר בחוץ, עזוב אותך. התפקיד שלך כל כך קל שזה, עזוב, זה באמת שטויות, כי במהלך המשחק הקרוב אתה יושב על הכיסא, זה הכל. מדי פעם, באמת מדי פעם, אתה צריך להגיד מילה. לא חשוב איזו מילה שאתה רוצה. אחרי שאתה אומר אותה, אתה צריך כבר לחשוב על מילה אחרת, ואחר כך להגיד. ומתי אתה תגיד אותה? ברגע שאני אגע לך בכתף. בסדר? כל שפה? אתה יכול גם בכל שפה. ביקשת. למה אמרתי את זה? אני לא יודע. אני פה. אוקיי. אני לא. אתה יכול גם בעברית. זה גם אופציה. ננסה. טוב. זה אותו הדבר. כל מילה בכתף זאת אומרת מילה אחת. עכשיו למה זה אולי יכול לבלבל? כי רונן... אתה בעברית. הפרסית זה משחק הבא, אנחנו נכניס לך לפרסית עוד רגע. מה הולך לקרות? רונן ואני נעשה את הסצנה מאחורי הגב שלכם. אוקיי? מדי פעם נחלץ לכם בכתף אפילו באמצע משפט שלנו. התפקיד שלכם, כאילו באופן טבעי, הנטייה היא להשלים את המשפט שלנו. עזבו, אתם אומרים את המילה שהכנתם מראש. כבר עכשיו חשבתם תפוח, אני אגיד משפט ובאמצע אני אגיד ותפוח נכנסתי למשפט, זה לא קשור, אבל זה המכשול שלי בסצנה, ואני אצטרך להפוך את המילה הזאת לקשורה. אז אל תדאג לי, תדאג להכין מילים מראש. בוא נעשה ניסיון קטן, נגיד אנחנו בסצנה, תכין מילה ותגיד אותה למיקרופון ברגע שאני נוגע לך בכתף. כל בוקר אני קם, אני ישר פותח ג'יפ. יפה. עכשיו אני צריך להסביר בסצנה למה כל בוקר אני פותח ג'יפ. בוא נעשה איתך ניסיון. וואו, אני לא מאמין, יש שם ופל. מעולה, סבבה? עכשיו אחרי שאמרת ופל, את כבר חושבת על מילה אחרת. מכינה אותה בשביל לא לחשוב ברגע שאני נוגע לך בכתף, אותו דבר עם הנועים. טוב, מה שמך? נעמה? נעמה, את תבחרי בבקשה את הדמויות לסצנה הקרובה שאני ורונן נגלם. במצב הדמויות שיש ביניהם הבדל. כן. אני יולדת. מאבטח בתריסה ויולדת. אוקיי. איזה לידה זאת של היולדת? רק לסבר... ראשונה? אוקיי. זה הרוב. יעקב, מה זה המחיאות כפיים האלה? אני מתה! תתניע אותה! תכבד אותה, תמצא חניה, תעשה משהו יעקב! אני נכנסת, לא אכפת לי! יאללה! סליחה! איפה כאן זה היולדות? יש לי בבטן! להחזיז! להחזיז! גברת, בלי לחץ, אני אומר לך, הכל בסדר. אין לך מה להיות לחוצה, תכף יגיע הרופא. יש לך עלייך רימון. אני פשוט עושה בדיקה ביטחונית בכניסה. אני אומרת ללדת איזה רימון! אני לא יודע, יכול לבוא מישהי, פתאום יכולה להתפוסס בפנים, זה לא בטוחותי. אני חייב לבדוק שאין עלייך שום דבר. מעניין שאתה שואל אותי על זה. סליחה, מה את רומזת לי? אני רומזת שאתה נראה קצת כמו... לצלול. לצלול. רואים אותך בא לצלול לתוך האדמה ולהיעלם. אני לוקח את זה בצורה שאומרים נשים בהיריון, יש להן... סודוקו. יש לי באמת. נתקעתי פה. 4, 7, 6. זה לא בעיה, הפתרון של זה נעוץ בתוך... משקף עופר. אתה משקף עופר? אני יכול לעזור לך בכיף. בבקשה, קח את זה. תודה רבה. מה עכשיו סודוקו? אני עומדת ללכת. תקשיב. אל תהיי לי חוצה, הרופא צריך להגיע, הוא פשוט בפקק תנועה, הוא התעכב, היה על כביש החוף, היה... סיכת ביטחון. שעשתה לו חור באוטו. בפנצ'לו, מעסיקת ביטחון. על מה הוא נוסע? הוא נוסע... על בלונים? לא, זה רכב אמביבי. אמביבי זה רכב שנוסע גם באוויר, גם ביבשה, גם במים, אפילו עושה... וילון. זה מדהים, מדהים, רכב... הוא מוריד וילון, אתה לא צריך לצאת החוצה, אתה רואה מה שקורה, מדהים. יעקב! עזבי את בעלך, לא חשוב, עזבי אותו, שישאר באוטו. שאלה, אני לא יודעת, אתה בטח מהניסיון שקיבלת הרבה נשים יולדות. אלפים? אני חשבתי שירדו לי המים, כי הרגשתי שיוצא ממני... פרה.
לא רציתי להגיד שום דבר שלא יעלבו. אחרי זה הייתה לי הקלה, כאילו פרה ירדה ממני. הבנתי אותה. לא, את נראית סבבה לגמרי. אבל לא הייתה חטיבות. את רוצה שאני אבדוק אותך? יאללה, בכיף, בדיקה מקדימה, אני לא ממהר. יש לי פה בדיקה במגנומטר בכניסה, בודק אותך, זו בדיקה חדשה. באמת? את עוברת במגנומטר ואפשר לדעת האם יש לך שעון לחץ. שעון לחץ. ואומרים מה הלחץ שיש לך בתוך יש לי גם שעון וגם לחץ. זה נשמע הגיוני, זה נשמע הגיוני. לפני שאני בודק אותך, יש לי שתי שאלות אלייך. טוב. הראשונה, מי היה שיניים תותבות. בראשות הממשלה? למי היה שיניים תותבות בראשות הממשלה? יש כמה תשובות. אני אגיד לך, בבקשה. לדעתי, זה, איך קראו אותו, משה טרקטור. טרקטור. הוא היה מושבניק, נכון? זה קרוב. הוא היה מושבניק, קראו אותו משה טרקטור, אבל הוא לא היה ראש ממשלה. זה הכינוי, הבנתי. זה הכינוי. וואי, התקלת אותי. אני אשאל אותך את השאלה השנייה, אם ענית את יולדת, אם לא ענית... אני לא יולדת? וואי, בואי, יעקב יכול להיות לא יולדים פה. חכי, אבל זו שאלה קלה, זו מאוד שאלה קלה. בחג החנוכה, כן? כל עם ישראל חוגגים בגלל מחילות. מחילות. באיזה מחילה מדובר? האם במחילה צרה שהם עברו בעזרת היהודה המכבי, או שאולי הייתה מחילה צרה שהם עברו בעזרת משה רבנו? אני יודעת. או? התשובה היא מחילת מנגו. המנגו? מה הוא אמר? מחילת המנגו, כן. מחילת המנגו, הרי קרוב. ידוע שבחנוכה נוהגים לקלוף מנגו שמנגו זה ראשי תיבות של מה? של מה? נס. גדול, גדול. גדול ואדיר. זה נס פח השמן. זה כל הכבוד. אני יכולה ללדת. את יכולה ללדת, לא רק זה, גם תקבלי פח שמן קטן שיעזור לך בלידה. בבקשה. באמת, תודה רבה. רק רגע. רגע, יש לך אולי בשבילי רמגש. רמגש? רמגש. רמגש? רמגש. רמגש? בוודאי. אתה יודע מה זה רמגש? בוודאי, זה רמת מגשימים. אני אגיד לך, אני מביא רמת מגשימים לא יולדת, זה מרגיע אותי. אני מביא את כל המושב לבוא אלייך יופי, עכשיו. אני שמחה. אבל רגע, אם בעלך מגיע להגיד לו שיש לך משק. משק בשבילו, משק חלב התכוונתי בגלל שאני הורד פרה, בסדר, כי... יכול להיות לך משק לא, זה חלב. ירושה מההורים, כן, אני בת ממשיכה. אז תמשיכי, תמשיכי. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. וואו, הייתם מעולים. טוב, פתקים אמרנו יש לנו? פתקים...